לכודים אסירי התקווה, מפליגים על גבי מרכבה, לא יודעים את נפשם מרוב אכזבה, מרוב חרטה מוכר. עיניהם ספוגות בדמעות, בליבם ספוגה חבטה, איך עזבו אותם ככה להנחות, חיילים ללא הגנה, אסירי התקווה, לכודים בחשיכה. מחשבות עמוקות נודדות, מחפשות אוויר לנשימה, נזכרים בממקף שצעק אל האוהל עוד 7 דקות ושנייה. האם קיץ או חורף עכשיו, האם פורים או ראש השנה, ואותה מנגינה ישנה שאהבתי חוזרת מילה במילה, אסירי התקווה, נפש יהודי הומייה. והזמן לא עושה פה חשבון, הוא חולף בשריקה יללה, רק אצלם הוא נוטף טיפת מים על אבן כל יום כמו 1000 שנה. נזכרים בילדות הרחוקה, באמם שוודאי הזדקנה, איך היו כועסים בליבם אז בחדר שאמא היא לא מבינה, אסירי התקווה, בליבם רק תפילה. לא נותרה בידינו ברירה, למצווה שכזו אמרו חכמינו, מוכרים גם ספרים של תורה, ופדויי השם ישובו ובאו ציון ברינה. גם יוסף הצדיק ירד אל הבור לעלות להביא גאולה,